אלן, בוקר טוב, יום שישי הגיע, אנחנו נפגשים כמו כל שבוע לתקשור של תואר. מישהי השבוע בקבוצת פייסבוק שלי הגיבה לאיזה פוסט שכתבתי, והיא אמרה שהיא אוהבת את זה שאני לא... שאני אנושי, שאני לא... נהג כאילו גיליתי את האור, ועכשיו אני יודע את כל התשובות וכל הפתרונות וזה וזה. אז צחקתי איתה, אמרתי לה שאני דווקא כן גיליתי את האור, הוא פשוט כבה לפעמים. וזה על החיים, האור כבה לפעמים, או אנחנו כבים לפעמים, ואנחנו מתנתקים, לא משנה איך מסתכלים על זה או מה יוצר את מה, אבל התוצאה היא שלא תמיד יש אור. לא יודע למה אני מספר לכם את זה, אולי רק קצת לנרמל את זה, קצת להגיד שזה בסדר, אנחנו כולנו נופלים לתוך בורות, של ייאוש, של חוסר תקווה, של פחד, זה בסדר שזה קורה, אנחנו לא בסדר, רק צריך לראות איך אנחנו עוזרים לעצמנו לחצות את המצבים האלה, את הזמנים האלה, איך לצאת מהבור, איך לעזור לעצמנו, איזה עזרה לקבל, זה מה שחשוב, זה בסדר. אני רוצה להתחיל את הסרטון עם זה. זהו, ועכשיו אני אכנס למדיטציה כמו כל שבוע, ותקשר איתו, נראה מה יש להם לומר בנקודת הזמן הזו, ואחרי זה אני כנראה אוסיף עוד איזה כמה מילים ממני על התקשור הזה. אז בואו נתחיל. אם כך, שלום. אם כך, אנו מתחילים. מפגש נוסף בדרך זו באמצעי זה, כדי יהיה לומר מספר מילים. אנו מבקשים לדבר מעט בפעם זו על כוח ועל חוסר אונים. על כך שבני אדם לרוב נמנעים מלהרגיש חוסר אונים. ומשתמשים בכוח שלהם כדי להימנע מכך. והכוח, או השימוש בכוח, אינו יכול להיות שימוש הרמוני, כאשר המטרה היא להימנע מחוויה רגשית. מכאן שהשימוש בכוח הופך להיות מה שאתם יכולים להגדיר אותו בתור שימוש בכוח לרעה. כלומר, באופן שפוגע, באופן שלפעמים מכאיב ולפעמים הורס. מלחמות נוצרות מתוך זה. מלחמות בין עמים, בין מדינות, בין קבוצות, בין אנשים, ומלחמות בתוך בני האדם עצמם, בינם לבין עצמם. אנו מציעים שהזמנים הללו יכולים לעזור למי שמבקש בכך, ללמוד חוסר אונים מהו, ולהתיידד עם ההרגשה הזו. לא רק משום שזו איזו הרגשה אנושית שצריך להתרגל אליה, אלא משום שבמעבר דרך חוסר אונים, אתם יכולים להגיע לחוויה חדשה, למציאות חדשה. רבים רוצים ללמוד לתקשר, ותקשור נוצר כאשר האדם מסכים להיות חסר אונים. בהסכמה לחוסר אונים אתם נפתחים, וכאשר אתם נפתחים שיתופי פעולה קורים. שיתופי פעולה כמו תקשור, אבל גם שיתופי פעולה ביניכם לבין אנשים. מה שאתם יכולים להגדיר אותו כקסם, קורה כאשר אתם פתוחים ואתם יכולים להיפתח. אם אתם מסכימים להיות חסר אונים, להיות בתוך מה שקורה, מבלי לנסות לשלוט בזה, מבלי להשתמש בכוח כדי להימנע מזה, מתוך ההסכמה שמה שקורה הוא מה שקורה, יכולה להיות מציאות אחרת. וההסכמה להיות בדברים כפי שהם היא אינה שוות ערך לוויתור, ויתור על רצון בשינוי או על חלום. אלא זו הסכמה שכך הם פני הדברים. ומתוך ההסכמה אפשר לפעול לשינוי.
אבל כאשר הפעולה לשינוי נוצרת מתוך הסכמה על הדברים כפי שהם, אז אין שימוש לרעה בכוח, אלא יש תנועה של ריפוי, של יצירה, אשר היא יוצרת שינוי חדש. זה מה שאנו מציעים לכם בפעם זו. הסכימו להיות בחוסר אונים יותר מכפי שאתם רגילים. שמחנו, אם כך שלום. זה בהחלט חשוב, מה אני אגיד? בהחלט חשוב כל מה שנאמר כאן. טוב, חוסר אונים זה נושא שמעסיק אותי הרבה במסע הרוחני שלי, אני לומד הרבה להיות בחוסר אונים, וגם מלמד את זה, וכתבתי על זה, ודיברתי על זה בעבר, וגם תואר דיברו על זה, אבל אנחנו מדברים על זה שוב, מן הסתם, כי הרבה חווים חוסר אונים מאוד גדול בזמן הזה. וזה בא עם ייאוש, ותסכול, וכעס, וזה עושה המון המון בלגן בעולם. אז אנחנו יכולים לעזור לעצמנו, להיות בחוסר אונים, וזה באמת גישה שסותרת הרבה ממה שאנחנו רגילים, כי מלמדים אותנו להילחם. להילחם בסרטן, להילחם בתאונות הדרכים, להילחם בכובש, גם את זה. מלמדים אותנו להילחם, אז מה הפלא שיש מלחמות אם מלמדים אותנו להילחם? לא מלמדים אותנו לשתף פעולה, אבל מלמדים אותנו להילחם. אז אם אני לומד להילחם, אז יש מלחמה בתוכי, במציאות שלי, ובסופו של דבר גם המציאות הקולקטיבית. ולמלחמה יש הרבה פנים והרבה צורות. זה לא רק המלחמה הגלויה, הפשוטה, הברורה. גם מחלה זה מלחמה, וגם מינוס בבנק זה מלחמה. גם להיות בלי עבודה זה סוג של מלחמה. זאת אומרת שאני כובש משהו בתוכי. אני עוצר משהו. אני שולט במשהו שלא יזוז, שלא יקרה, והתוצאה היא בעיה כזו או אחרת. אז לא מלמדים אותנו שיתוף פעולה, מלמדים אותנו להילחם, כי אם אני מרים ידיים, אז אני כאילו לא נלחם. אז כמו שתואר אמרו את זה מאוד יפה, כשהפעולה היא מתוך הסכמה שהדברים הם כפי שהם, ואז יש פעולה לריפוי או לשינוי, אז זה יוצר הרמוניה. אבל אם אני מתנגד למה שקורה ומנסה בכל הכוח לצאת מזה, אני יוצר מעגל סגור של תסכול וחוסר תנועה. אז צריך לחזור לדברים כפי שהם, וגם לגלות מתוך החוסר אונים מה באמת קורה לי. מה באמת קורה, מה באמת אני מרגיש, מה באמת אני צריך, מה באמת חסר לי, איך אני יכול לעזור לעצמי, מה באמת אני רוצה להמשך. מתוך ההסכמה לחוסר אונים אפשר לשאול שאלות, אפשר יותר לגלות מה באמת קורה, ואז ליצור, לפעמים רק מעצם הגילוי שינויים קורים, ולפעמים מתוך התובנות, אני גם מייצר או עושה צעדים של שינוי באופן אקטיבי. זהו, אז חוסר אונים עכשיו על הפרק. זה המסר להפעם. תודה רבה שצפיתם, ניפגש בהמשך הדרך.